שלום תלמידים שלי, מה שלומכם? לא מאמינה, אבל אולי אתם מאמינים, אני לא מאמינה, אבל הגענו לרגע הזה שבו אנחנו בעצם פותרים שאלות מסכמות. זה קטע, חלק מאוד מאוד חשוב. אני מאוד רוצה להודות לעירית שעברה על המצגת וסייעה לי לערוך אותה. אז אנחנו היום עוברים ומשוויצים בידע שלנו. ככה אני אומרת לתלמידים שלי. אני מבקשת מכם פה מאוד מאוד חשוב, תביאו כלי כתיבה, מחברת רגילה ומתוקשבת. כדאי לכם להביא איזשהו עורך, אולי תצליחו לקודד יחד איתי ולעשות בדיקה ולענות על השאלות. ואפליקציה לקריאת QR כדי שתוכלו להגיע לאתר המלווה ולתרגל את הדוגמאות. אז בעצם, וואו, תראו מה למדתם, אני חוזרת על זה שוב ושוב. ואם לא, אתם לא זוכרים משהו, אתם יכולים לחזור למצגות האחרות, למצגות הקודמות. קלט ופלט, הדפסה, אוקיי, משתנים, אמרות, תנאים, חיבור, חיסור, כפל חילוק, שארית החלוקה, לולאות מסוגים שונים, הרבה דוגמאות ותרגול, מונים, צוברים, אפילו גרפיקה הספקנו לראות וללמוד, ועכשיו זה הזמן שלנו להשוויץ בידע. אז אני רוצה להגיד לכם שהמבחנים מותאמים למה שאתם יכולים וצריכים לדעת בגילכם, בשלב שבו אתם נמצאים. ומאוד מאוד חשוב, אנחנו לא נתמקד בכמות אלא באיכות. למעשה אנחנו עושים חזרה על כל החומר, אולי גם דברים שלא היו ברורים לכם בהתחלה, פתאום יתבהרו לכם עכשיו, תהיו יותר, הרבה יותר פתוחים לשמוע ולהבין אחרי שיש לכם קצת, ניסיון בתכנות. גם מי שלא הבין, כל אחד יבין בזמן שלו. אני בטוחה שכל אחד לקח משהו קטן, איזושהי תרומה, איזשהו רעיון, איזשהו מנגנון, איזשהו כלל או היבט שיסייע לו בחיים, לאו דווקא בתכנות, גם בחיים האמיתיים. אז אנחנו ממשיכים ומתחילים פתרון שאלות ממבחנים או משימות מסכמות, תלוי מה קורה אצלכם. אז אנחנו מתמקדים כרגע במשתנים. אז הנה אני אתן לכם ככה קצת להסתכל על השאלה. יש לנו פה קטע קוד, והמטרה שלנו היא בעצם להבין מה הפלט. ואם אתם זוכרים, משתנה הוא קופסה שיש לה ערך, יש לה כתובת, אפשר לשים בה ערך אחד ויחיד. ואני יכולה להציץ לקופסה, אני יכולה להעתיק מהקופסה, אבל אם שמתי בה משהו חדש, ערך חדש, הערך הקודם נמחק, איננו יותר. מקווה שאתם זוכרים. אז אם יש לי כאן את נם אחד, ואני מציבה בנם אחד שתיים, את הערך שתיים, אוקיי? אחר כך תשימו לב, אני לוקחת את נם אחד, זאת אומרת את שתיים, מחברת עם חמש, שבע, ואת שבע אני שמה בנם שתיים. זאת אומרת, בנם אחד, מה יהיה לי? תנו לי ניחוש, מה אתם חושבים? אל דגו, אני אגלה לכם. אז בשלב הזה, באמת בנם אחד יש שתיים. הוא לא השתנה. לא הצבתי בו משהו חדש. הצצתי, לקחתי לו תרח, השתמשתי בו, אבל לא נגעתי בו. אבל נם שתיים, לעומת זאת, השתנה. עכשיו ערכו יש שבע. אני לא יודעת מה היה ערכו הקודם, כי לא אמרו לי. אני גם לא יכולה להניח את זה. אוקיי, עכשיו נם אחד, עכשיו תראו. עכשיו מה אני עושה? מה המחשב עושה? זה לא כמו מתמטיקה. הוא לוקח את החלק הימני, מחשב אותו, ואז שם את התוצאה בתוך הקופסה נם אחד. אוקיי? המשתנה הזה. אז נם אחד היה שתיים, ונם שתיים היה שבע אחרי חישוב, ולזה אני מוסיפה שלוש. אוקיי? אני לא אגלה לכם כרגע, תעשו את החישוב. אתם יכולים גם לעצור את הסרטון ולהריץ את התוכנית. ייקח לכם כמה שניות, זה רק להעתיק את זה. אוקיי? ובסיום התרגיל הזה אני מוציאה הדפסה, פלט למסך. נם אחד, מה שכתוב בין מרכאות הוא כמו שהוא על המסך. ומדפיסה את ערכו של נם אחד. נם שתיים שווה, מדפיסה את ערכו של נם שתיים. אז בוא, איך זה נראה על המסך? מה יוצג לי על המסך? אז אני מקווה שהרצתם וחשבתם ושכבר חישבתם.
אז הנה בבקשה, אתם יכולים לראות את הפתרון. נם 1 יהיה 12, ונם 2 נשאר למעשה 7. עכשיו נניח שאתם לא זכרתם מה קורה, בסדר? מה מוצב במה ומה משתנה וכו'. באמת, קחו את הדוגמה הזאת, תריצו אותה, תציפו אולי עוד איזשהו משתנה, תעשו עוד כמה ניסויים. על ידי זה שתתרגלו ותנסו לעצמכם, בשקט עם עצמכם, אוקיי? תסדרו לעצמכם את הדברים. מגיע איזשהו שלב שלמדנו, למדנו, למדנו, אבל צריך לשבת קצת בצד, לבד, לנתח את זה, לראות איך אני זוכר את הדברים, איך אני מבין את המנגנונים, להתנסות וללמוד בעצם מהחקר הזה שאתם עושים. אוקיי, אז הנה, יש לנו קטע קוד נוסף. אנחנו צריכים לעשות את ההצבות הרלוונטיות, ומה שבודק הקטע קוד הזה, אני אגלה לכם, אם אתם מבינים, מה קורה כאשר אני מציבה ערך, אוקיי, בתוך משתנה. מה קורה לערך הקודם? אז שימו לב, בדוגמה הזו אנחנו יכולים לראות שהצבתי את 3 בתוך נם, ואחר כך מיד הצבתי את 10 לתוך נם. מה קרה ל3? אתם הבנתם את הרעיון? ואחר כך אני עושה עוד הצבה, אני עושה את החישוב קודם, ואז מציבה את ערכו החדש של נם. אז יש לי כאן 10 ועוד 3, 13. אוי, גיליתי לכם. טוב, לא נורא. ומדפיסה את נם למסך. אוקיי, זה הפתרון. לא יכולתי לחכות, גיליתי לכם. אוקיי, זה הרעיון שנמצא מאחורי התרגיל הזה. ואני אמרתי לכם, אנחנו בעצם בסוג של משימה מסכמת, לכן אני לא עובדת לפי נושאים. יש לי כאן תרגילים מסוגים שונים, ואני צריכה לדעת להתמודד. אז יש לי כאן משתנה, שהפעם לא מקבל ערכים שהם שלמים, כמו שהיה לנו בתרגיל הקודם. הפעם הוא מקבל, זוכרים? מחרוזת. בעצם אוסף של תווים. אוסף התווים הזה נכתב בין מרכאות, ואני מזכירה לכם שגם רווחים נספרים לי במיקומים. אם אתם זוכרים, אני אמרתי לכם שאנחנו למעשה, רק שנייה, נראה אם זה מצייר, כן. אנחנו למעשה רוצים לשים בטבלה מסודרת את התווים שלנו שבמחרוזת, כדי לדעת את המיקום ולמספר. אז אני כאן הולכת למספר, אנחנו מתחילים מ-0, 1, 2, אוקיי, אז רווח נספר, 3, הבנתם את הרעיון? 4, 5, אני באמת ממליצה לכם, אני לא עושה את זה כאן כי קצת קשה לי עם האכפר, לצייר, הוא הלך לי לאיבוד, הנה, מצאתי אותו. אוקיי, גם רווח, אתם רואים? יש לי כאן רווח. הוא נספר לי 7, אוי אוי אוי, 7, אני מנסה, וואי וואי, 9, גם סימן קריאה הוא נספר לי, הוא תו, ו-12, סליחה זה קצת עקום, קצת קשה עם העכבר, אבל אני בעצם ממספרת לי את התווים בתוך המחרוזת, בסדר? ומה שאני צריכה לדעת, מה יהיה הפלט? בסדר, אני צריכה להציג את הפלט בטבלה. אז מה זה סטרינג 4? המחרוזת שלי קוראים סטרינג, ואני רוצה את האיבר במיקום הרביעי. אז אני ישר רואה שהאיבר המיקום הרביעי, נכון? אז יהיה לי W. ומה זה לנג סטרינג? אני בעצם רוצה לדעת את אורך המחרוזת שלי. ומה זה מינוס 3? אז אני הראיתי לכם שאני יכולה גם למספר, רק שנייה, איפה העכבר? אני יכולה למספר גם פה, מינוס 1, אוקיי? מינוס 2 ומינוס 3, ואז פה יהיה לי כאן סימן קריאה. ואוקיי, עכשיו, אם אתם זוכרים, יש לי סטארט, סטופ, אני אזכיר לכם. כאן, העכבר שלי כאן, הנה, יש לי את ה... כאן איזה סוגריים, יש לי נקודותיים, אז יש לי סטארט, נכון? סטופ וסטפס, בסדר? סטארט, אוקיי, התחל, מתי לעצור וכמה צעדים לקפוץ, בסדר? אז יש לי כאן, אני בעצם כאן מתחילה
אני מתחילה מהתחלה עד הסוף בקפיצות של 2. כן, תכף אני אעבור לשקופית הבאה, אני רוצה שאתם בינתיים, ויראה לכם, אבל בינתיים אני רוצה שאתם תנחשו. כן, תכתבו לעצמכם בצד. וכאן, שוב יש לי 4 ומינוס 3. וכאן יש לי, אין לי פה מידע, אז מההתחלה ועד הסוף. מה הדפסתי למסך? אז קחו לכם כמה דקות. קחו לכם כמה דקות. אתם יכולים לעצור את הסרטון. אוקיי? ולהריץ ולבדוק את עצמכם. יופי. אז מקווה שככה אתם הספקתם. אז הנה יש לנו כאן למעשה את הפתרונות. תוכלו להשוות ולבדוק או לעצור כרגע את המצגת. באמת לעשות השוואה ולבדוק איך... מה אם צדקתם, אוקיי? אני מזכירה לכם, מ-0 עד 12 זה 13 איברים, לכן, סליחה, האורך של המצגת שלנו הוא 13, אוקיי? אז הנה, זה הפתרון של השאלה. תוכלו לבדוק את הקפיצות ב-2, אני מתחילה מ-0, קופצת ל-S, בסדר? קופצת ל-W וכו' וכו'. אוקיי, עכשיו אני ממשיכה ויש לי פה שאלה שבעצם אני קולטת עם אינפוט, עם שורת הקלט, שני ערכים, הקלט הוא מן המשתמש, מוצגת לי הודעה על המסך, Enter the first number ו-Enter the second number, ובהתאמה ערכם ייכנס לנם 1 ונם 2, מאיזה טיפוס יהיו המשתנים? אתם מצליחים לזהות? אז אם אתם ככה נזכרים באמרות, הטיפוס הוא מסוג אינטג'ר שלם. ואלה שני, בעצם שני מספרים שלמים. גם אם אני אכתוב איזשהו טקסט בטעות, אז אולי לא יצא לי חישוב, אבל זה ימיר, ינסה להמיר את זה לאינטג'ר, אם זה יצליח. גם אם זה עשרוני, זה ימיר את זה למספר שלם. אז יש לי כאן שאלה. if נעם 1 גדול מ-5 וגם נעם 2 קטן שווה 4, תדפיס yes ואחרת תדפיס לא. וכאן אני רוצה לשאול אתכם, עבור אלו ערכים אתם חושבים שנדפיס yes על המסך? מה אתם אומרים? ואיזה ערכים אני אדפיס no על המסך? אני צריכה לחפש למעשה, יש לי מערכת וגם, and, שיהיה לי true ו-true. אוקיי? אני אקח את העת. רק שנייה. אז הנה, רגע, אני אנסה לסמן לכם. הנה, אני צריכה שפה יהיה לי true, שהתנאי הזה, התשובה עליו תהיה true, וגם פה יהיה true. ברגע ששניהם true, אוקיי? ברגע ששניהם true, אז הערך יהיה אמת ויהיה לי כתוב למסך. מתי זה true? אני צריכה מספר שהוא גם גדול מ-5 וגם קטן או שווה ל-4. אוקיי? אז איזה בסדר? איזה ערכים? אז שימו לב, נעם 1 צריך להיות גדול מ-5, אוקיי? וגם נעם 2 קטן שווה 4. אז בואו נתחיל עם נעם 1. אז אם ערכו של נעם 1 לדוגמה, זה רק דוגמה, 6. אוקיי? אז כבר יש לי true. אוקיי? ואם ערכו של נעם 2 שווה ל-4, עדיין זה true, כי כתוב לי קטן שווה. עכשיו, אני יכולה גם לבחור נעם 2, 3. וזה עדיין יקיים לי את התנאי. אני יכולה לבחור... עכשיו, אם אני אבחר נעם 1, 5, מה יקרה לדעתכם? מה אתם חושבים? בואו נראה. אז בואו נסתכל. אז אם למשל אני בוחרת שנעם 1 יהיה שווה 2 לדוגמה, ונעם 1 יהיה שווה 2 לדוגמה, ונעם 2 יהיה שווה לי ל-6. אז בואו נתחיל עם נעם 1, 2,
לא גדול מ-5, יהיה לי פה שקר. זהו, זה מספיק. כבר אני יודעת שאני בפול, במדפיס נו. מספיק לי תנאי אחד שהוא שקר, כדי שכל המערכת הזאת תהיה לי למעשה מערכת שקר. ובואו נראה תנאי 2, 6. 6 לא קטן או שווה ל-4, ולכן גם כאן שני התנאים האלה יהיו למעשה שקר. עכשיו מספיק שאחד יהיה שקר וזה ייפול. אני לא חייבת ששניהם יהיו שקר, במקרה הזה שניהם למעשה לא מקיימים לי את התנאים, ויהיה לי שקר ושקר. עכשיו, מה אתם חושבים שיהיה הפלט עבור נם 1 שווה 8 ונם 2 שווה 6? האם זה יהיה yes או no? עכשיו, יש לי כאן תנאי מאוד מאוד מורכב. אז בואו נסתכל רק על השאלה, תוך כדי, כדי שנעבור עליה ביחד. אני קולטת שוב שני ערכים. לנם 1 יקלט הערך 8, ולנם 2 יקלט הערך 6. ואני בודקת O. פה יש לי O. שימו לב. מה זאת אומרת O? שמספיק ש-O התנאי מצד שמאל יהיה נכון, או התנאי מצד ימין יהיה נכון, ואני באמת. אוקיי? Okay? או זה, או זה. אם שניהם שקר, אז שוב, אני הולכת להדפיס נו למסך. מספיק לי שרק אחד מהם יהיה אמת. אז בוא נראה, 8 גדול מ-5, אמת. אז אני יכולה לעצור כאן. זאת אומרת, שכבר אני יודעת שיכתב לי יס על המסך. רק לשם התרגול, בוא נבדוק מה קורה כאשר נם 2 קטן מ-4, לא. ונם 1 לא שווה לי לנם 2, אז שוב, החלק הזה הוא שקר. אוקיי? יש לי לא ולא, שקר ושקר. בואו נתקדם. אוקיי, מה קורה כשאני מדפיסה 3 ו-3? אז נם 1 שווה לנם 2, ו-3 קטן מ-4, ולכן זה מקיים לי אמת בחלק כאן, בחלק הזה של התנאי שלי, יהיה אמת, וזה מספיק לי. זאת אומרת, אני אפילו לא צריכה לבדוק את התנאי השני, כי יש לי או זה או זה, מספיק שאחד מהם נכון. אז מה הייתה המטרה של השאלות האלה? 1. עברנו על משתנים והצוות. 2. ראינו קלט, ראינו גם פלט, אבל ראינו פה קלט מהמשתמש, ראינו פה המרה, וראינו פה גם שימוש בתנאים, תנאים מורכבים, אנד ואו, מערכות או ווגה. אנחנו עוד מעט לפני סיום ומגיעים להפסקה, אז אני מראה לכם פה שאלה. יש לי כאן למעשה לולאה שרצה מ-0 עד 9, 10 פעמים, והשתמשתי פה בשארית, אוקיי? Okay? K מודול 2 שווה שווה 0. אם אתם זוכרים, כאשר מספר מתחלק לי פה ב-2, אז בעצם לא תהיה לי שארית, השארית שווה ל-0, פעולת השארית מחזירה לי את השארית, מחזירה לי מספר בעצם, אוקיי? אני בודקת, אם הוא 0, זה אומר שהמספר מתחלק. אני אזכיר לכם את 7 בום, אתם זוכרים? זה היה לפני הרבה הרבה מצגות. אז כאן יש לי בעצם בדיקה של זוגיות, מספר זוגי או אי-זוגי. אם המספר זוגי, זאת אומרת השארית שלו היא 0, אז תדפיס K ועוד 1. מה זה אומר? מה אני אדפיס? אם K היה שווה 0, אני אדפיס למסך 1. תרגילים כאלה מאוד מאוד רצוי לעשות טבלת מעקב, אני בטוחה שתלמדו את זה עם המורים שלכם. אז אני ממליצה לכם לבדוק מהו הפלט, בזמן שלמעשה אנחנו יוצאים להפסקה. אני ארוץ מהר לשקף של ההפסקה שלנו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ללמידה עצמית באמצעות הסורק הזה, ונחזור אחרי ההפסקה ונמשיך לפתור עוד תרגילים מתקדמים.
הפסקה, מקווה שיש לכם כוחות. אנחנו עצרנו בשאלה שכוללת גם לולה וגם שימוש בפעולת השארית, ובעצם בחנו כאן זוגיות, וראינו שעם מספר זוגי אני מדפיסה על המסך את האינדקס ועוד אחד, ואז בעצם שאלתי אתכם מה הפלט המתקבל, והמלצתי לכם לעשות טבלת מעקב. טבלת מעקב בדרך כלל זו טבלה שכוללת את המשתנים בעמודות, ככותרת בעמודות, ובכל סבב של הלולה אני כותבת את הערך המתקבל או המוצג כפלט. אז שימו לב, זה הפלט המתקבל, 1, 3, 5, כי למה? אני למעשה מדפיסה עבור מספר איבר אינדקס זוגי, K זה האינדקס שלי, אני מדפיסה עבור איבר זוגי את ה... ועוד אחד שלו, okay? את הקידום שלו ביחידה. לכן 0 ייצר לי 1, 1 השארית היא 1 ולכן אני פוסחת על התנאי, okay? 2 מתחלק ב-2, לכן אני אדפיס 2 ועוד 1 שזה 3, 3 שוב השארית איננה 0, ב-4 השארית היא 0, ולכן אני אדפיס 4 ועוד 1 שזה 5, אוקיי? ושימו לב שיש לנו תנאי סיום למעשה עד אינדקס 9, מ-0 עד 9 שזה 10 ארצות. ושוב אני ממשיכה, יש לי פה שאלה חדשה, וכאן שוב יש לי לולאה שרצה מ-0 עד 20, עד 19, 20 פעמים, ואני בודקת, בעצם המספר מתחלק לי ב-3. מתי המספר מתחלק לי ב-3? כאשר השארית שלו היא 0. 9 חלקי 3 שארית 0, אוקיי? 27, 90, 99 וכן הלאה וכן הלאה, השארית תהיה 0. אבל יש לי תנאי נוסף, אני צריכה שהמספר גם מתחלק ב-3, וגם האינדקס יהיה קטן או שווה ל-9, אוקיי? זאת אומרת, שני התנאים האלה צריכים להתקיים כדי שאני אבצע הדפסה. ולכן אני מדפיסה עבור 0, עבור 3, עבור 6, עבור 9, המספרים שמתחלקים ב-3 עד 9. וכאן יש לי שוב שאלה, שוב יש לי לולאה, ואני מזכירה לכם שיש לי שם את הסטארט, סטופ וסטפס. אז אני מתחילה מאינדקס 3 או עד 10, לא כולל, בקפיצות של 2. אוקיי, אז כן למעשה, הפעם לא מתחיל מ-0, הוא מתחיל מ-3. ואז אני מדפיסה למסך מ-3, אבל בקפיצות של 2, ועד 10 לא כולל. אז מה הודפס לי על המסך? אתם יכולים להריץ ולבדוק. אז 3, אני מתחילה עם 3, קופצת ל-5, 7 ו-9. כמובן שאת 11 אני לא מדפיסה, מפני ש-10 זה בתנאי הצירה שלי. אוקיי? אז הנה יש לכם פה לולאה ממש ייחודית ומיוחדת לפייתון. אותו הדבר, יש לי כאן שאלה נוספת, אבל הפעם הקפיצות שלי, אם שימו לב מה הן, מינוס 10. אז אני בעצם מונה אחורה, מ-40 עד 0 בקפיצות של 10. בואו תנחשו מה יודפס לי, אם אני מתחילה מ-40, אז 40. 30, 20 ו-10 ועד 0 לא כולל, אז אני לא מדפיסה את 0 כמובן. ושאלה שבאמת חגגנו עליה, פתרנו אותה הרבה, כי באמת זה באמת חשובה, היא חשובה בהמשך להצפנה ולחלוקת מספר לספרותיו, ובאמת באמת קריטית וחשובה, אז אני מזכירה לכם, יש לי את השארית, השארית למעשה מחזירה לי את העשרות, ויש לי את חלוקת סלש סלש המנה השלמה, אם יש לי איזשהו מספר עשרוני, אז החלק העשרוני נחתך לי ואני מקבלת את ספרת העשרות. אז השארית מחזירה לי את האחדות והחלק המנה השלמה מחזירה לי למעשה את העשרות. אוקיי, אז יש לי פה מספר 1, 2, 3, ובעצם אני מחלקת אותו מנה שלמה ב-100, אז 123 חלקי 100, מה זה ייתן לי? אוקיי, אני לא מגלה לכם. תחשבו, תעשו את המחשבון שלכם. ומנה שלמה קוצצת לי את החלק העשרוני. אוקיי, אני מחזיקה את עצמי לא לגלות לכם.
אחר כך ביקשו ממני לקחת את 123, לעשות מנה שלמה ב-10, מה מתקבל, תחשבו, ואז את זה מודול הוא 10. אוקיי? ואחר כך את 123, מודול הוא 10, בעצם מה אני מקבלת אחרי שאני מבצעת את הפעולות האלה. אז ניתן לכם כמה שניות להסתכל, תנסו להריץ, תנסו לחשוב, לנחש. אז הנה אני מראה לכם עוד רגע, אז שימו לב. אז 123/חלוקה שלמה ייתן לי 1.23, אני קוצצת את החלק העשרוני ונשאר לי 1. כשאני לוקחת 123 מנה שלמה ב-10, זה יש לי את 12, 12 מודול 10 זה 12 פחות 10, 2, אשר הייתי 2, אוקיי, 12, נגיד מספר גדול, פחות 10, פחות 10, פחות 10 וכו', אז נשאר לי שארית 2, ו-123 מודול 10 נותן לי את האחדות, את ה-3 למעשה, והנה יש לכם פה את הפתרון המלא, דוגמה מקסימה. ועכשיו אני לוקחת איזשהו מספר ארוך יחסית, וגם פה בואו תנסו לנחש איתי, בלי לחשב, בלי לחשב, לא צריך מחשב, לא צריך שום דבר. מה בעצם ייתן לי הפעולה של המנה השלמה לעומת המודולו, אוקיי? אז בואו נתחיל עם המודולו, כי אולי זה קצת יותר מורכב, אני צריכה לקחת את המספר הזה, פחות 100, פחות 100, פחות 100, פחות 100, מה בסוף יישאר לי? הבנתם את הרעיון? אז אני גם פה אראה לכם. אז בפעולת / מנה שלמה, 123, בעצם קצצתי את ה-45, את החלק האחרון, והמספר הזה, מודול הוא 100, נותן לי בעצם את השארית 45. הבנתם? למה? אם אני לוקחת 10,000, הוא מתחלק ב-100, 2,000 מתחלק ב-100, 300 מתחלק ב-100, אני מפחיתה את הערכים האלה, ונותר לי שארית 45. אוקיי, אז כאן יש לי לולה נוספת, אבל הפעם לולת וייל, כל עוד בצה, כל עוד התנאי מתקיים בצה, כשהתנאי לא מתקיים, אני מגיעה בעצם לתנאי עצירה, יש לי מספר 123, כל עוד המספר הזה גדול מ-0, תדפיס למסך את פעולת השארית מודולו, ותשמור, תשנה את נאמבר, תציב בערך נאמבר, למעשה את המנה השלמה בחלוקה ב-10. אז בואו נראה מה אתם חושבים שתהיה ההדפסה הראשונה. אז 123 מודולו 10 ייתן לי מה? כבר ראינו את זה. נכון, 3. ו-3 חלקי 10 מה ייתן לי? אני הופכת את זה לשלם, ומחזירה את המספר הזה חזרה. עכשיו, זה קורה כל עוד המספר שלי החדש, נאמבר החדש שלי, גדול מ-0. בסדר? אז מתפס לי 3, 2, 1 למסך. אני ממש מציעה לכם לעצור את הסרטון, להריץ, לעשות איזושהי בדיקה, ולפני שאנחנו מתקדמים הלאה לשאלות קצת יותר מורכבות. את זה ראינו, אני עוברת הלאה. כאן יש לי קטע קוד. והקטע קוד הזה אני צריכה להבין מה מסודר, למה התוכנית שלי לא עובדת. אני בעצם הופכת להיות בודקת תוכנה, ואני אומרת לכם שהשגיאה היא לא שגיאה סמנטית, לא חסר לי איזשהו סימן, איזושהי נקודותיים, או כתבתי שווה במקום שווה שווה, או שכחתי סוגריים או משהו בסגנון הזה. אפילו ההזכות פה בסדר במקרה שלנו. השגיאה היא בעצם שגיאה לוגית. משהו בלוגיקה שלי לא נכון. אז יש לי פה מספרים, 90, 74, 8, 77, זה דוגמה, כן, זה רק דוגמה, יכול להיות כל רצף של מספרים אחר, ואני בעצם מונה את המספרים הזוגיים שלי, אני בודקת אם המספר שלי נמצא בין 99, בין 10 ל-99, 11 או ה-99, כולל, בסדר? אתם רואים, יש לי פה קטן שווה וגדול שווה, אז שני התנאים האלה צריכים להתקיים. ואני מונה אותם, איך אני מונה אותם? באמצעות count. עכשיו,
בעצם יש לי כאן לולאה, אני לא מתמקדת בפונקציה כרגע כי זה פחות קריטי לי, כי זה לא שם הטעות, אני מנסה לכוון אתכם. יש לי כאן לולאה שבכל סבב צריכה לשאול אותי מהו הקלט של המספר, היא עושה בדיקה אם הוא מספר דו ספרתי, אם הוא דו ספרתי מקדמת את המונה, אוקיי? מקדמת את הלולאה, בסיום התוכנית למעשה מדפיסה לי את כמות המספרים הדו ספרתיים. אז יש כאן טעות לוגית וצריך לתקן, צריך להעביר שורה למקום אחר. אז בואו תסתכלו קצת, אתם מצליחים לזהות? משהו, איזו שורה אחת לא נמצאת פה במקום. אוקיי. אז אני מקווה שהצלחתם להבין ולזהות תוך כדי שאני מדברת איתכם. אני אשאיר את זה עוד שנייה. אוקיי, אז אני מתקדמת הלאה. אז אם תשימו לב, אני קלטתי רק פעם אחת מספר. זאת אומרת, קלטתי את המספר שלי לפני הלולה. אני קוראת את המספרים משמאל לימין, 90, 74, 8, 77, אז למעשה הייתי קולטת רק את 90. רק 90, כי ברגע שנכנסתי ללולאה, לא קלטתי את האיבר הבא, את המספר הבא. ואני, בגלל שלא קלטתי אותו, אני לא יכולה לשאול עליו שאלות. אז למעשה הייתי תקועה רק על 90 כל הזמן, 10 פעמים, ולא הייתי בודקת את שאר המספרים, כי לא הייתי מתייחסת אליהם, לא הייתי קולטת אותם. זאת אומרת שכאן מטרה של התרגיל היא להבין שיש משמעות לסדר, יש משמעות לאיפה אני שמה את המונים שלי, את הקלטים שלי, את הפלטים שלי, בסדר? איפה אני שמה את הפרינט? אחרי הלולאה, בתוך הלולאה, איפה אני שמה את המונה, איפה אני מקדמת את הלולאה? אז כל השאלות האלה הן שאלות שצריכות לעלות כשאני בודקת את עצמי, בודקת את התוכנה שלי ולמה היא לא עובדת. אז כאן יש לי קטע חדש, שגם בו יש טעות, חסר בו משהו. זאת אומרת, המטרה של התרגיל שלי היא למנות את המספרים הדו-ספרתיים. אז יש לי כאן איזושהי בעיה. המטרה של התוכנית היא גם שהלולאה תתקדם. אוקיי? אז גם כאן יש לי תקלה. אם הצלחתם להבין מה חסר או מה שונה, אז הנה, בבקשה. נחכה עוד שנייה, תסתכלו. אז אם אתם ככה הסתכלתם, אז באמת היה חסר לי המונה שלי, אוקיי? אז אני צריכה למעשה למנות רק את המספרים הדו-ספרתיים, ולכן אני צריכה להציב את זה אחרי התנאי בהזכה הרלוונטית והמתאימה. יש לי פה קטע נוסף, שגם פה יש איזושהי תקלה, אוקיי, וזה, לא, בסדר, בעצם אנחנו כבר תיקנו את הכל כמו שאני רואה, זה הכל מתוקן. אוקיי, הרצתי את התוכנית עבור, אני רוצה להראות לכם גם שאפשר עבור קלטים, לא רק עבור הקלטים שראיתנו בדוגמה, אז יש לי כאן את הקלטים 60, 30, מינוס 9, 10 וכו' וכו'. ואתם, אם תספרו, אתם תראו, תוכלו לראות שיש פה שבעה מספרים שהם דו-ספרתיים. ובכל זאת, להראות לכם גם על עבור הדוגמה שלנו, 90, 74, 8, על המספרים שאנחנו קולטים. אנחנו מסתכלים על המספרים, על הסדר של הכניסה של המספרים, של הצבא שלהם משמאל לימין. אוקיי, אז הנה התוכנית רצה ועובדת, תוכלו להיכנס לאתר המלווה. ובאמת להריץ את הקוד ולראות שהוא עובד. אז על בסיס התוכנית הזו אפשר באמת למנות הרבה סדרות של מספרים. לדוגמה, יש לי כאן מינוס, אני מתנצלת כאן על הטעות. בסדר? זה אמור להיות חיובי. אוקיי? אני הכנסתי קלטים חיוביים והתנאים בשאלה הם חיוביים. אז אם אני אעבור פשוט לשקף הקודם. אם אני רוצה לקחת את התבנית הזאת, אני יכולה למנות את המספרים הזוגיים, אני יכולה למנות מספרים שסכום ספרותיהם הוא 6. אני יכולה, בסדר, אני יכולה על סמך התוכנית הזו, על התבנית הזו, לעשות שאלה אחרת ולמנות סוג אחר של מספרים בתחום מסוים.
אז אוקיי. אנחנו עשינו הפסקה, חזרנו, אז אנחנו עכשיו ממשיכים. תראו, אנחנו לפני סיום, אני לא אספיק את הכל. יש פה הרבה שאלות גם שקשורות לפייתון והרבה דברים מקסימים שרציתי להראות לכם. אז אני ממליצה לכם להיכנס לאתר ללמידה עצמית. ולפני סיום, אני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם איתי וצפיתם בכל המצגות. אני מקווה שנתרמתם ותמשיכו ותקודדו ותמשיכו לחקור ופיתחת גם יכולות עצמאיות. ואני רוצה גם להודות לצוות בית הספר שלי, ואני רוצה גם להודות לצוות הפיקוח ולכל המורים למדעי המחשב, שאנחנו קהילה אחת מדהימה שבאמת משתפים המון, לומדים הרבה ביחד, ואני באמת השראה בשבילי, וגם לפיקוח למדעי המחשב שנתן פה הזדמנות מדהימה לכם וגם לנו המורים להעביר לכם ידע, וזה נהדר, זה מותאם ל-121, אתם יכולים לצפות במצגות מתי שתרצו, אתם יכולים לעבור קדימה, לעבור אחורה, להיכנס לאתר מלווה, ללמוד ממדריכים, וזה פשוט יתרון מאוד מאוד גדול, קחו את זה בשתי ידיים, ואני מקווה שנהנתם, שתמשיכו לקודד בכיף, ואם יש לכם שאלות תוכלו לפנות גם למורים שלכם. פייתון היא שפה דינמית שמשתנה, יש לה גרסאות, אבל את הבסיס אתם קיבלתם. יש לכם ארגז כלים נרחב מאוד, גם אם אתם יודעים רק ילד פלט, גם אם אתם יודעים רק משתנים. שוב, אם הצלחתם ללמוד רק לולה תפור, עדיין זה בסדר גמור בשלב שלכם, אתם תתברגו ותגדלו, מי שלא יתחבר, יתחבר בהמשך. כל מה שאתם יודעים בטוח ייתן לכם איזושהי קפיצה וקפיצת מדרגה קדימה. אז שיהיה לכם המון המון בהצלחה, תמשיכו לקודד בכיף.